ענתה אילן. כתבה ריקי זקן. ענתה אילן, קטן קטן, ביחד נצמח, נגבע, נתפתח, נחגוג כל שנה, יום הולדת שמח. מה אילן ייתן לי כשאגדל? לפעמים נדמה שהאילן עומד לו סתם בצד, סתם צומח לו, לבד. אך כשאני בא מיד עונה מצד אל צד. מה אילן ייתן לי כשאגדל? ניצניו רוצים להתפתח ליום הולדתי, לתת לי פרח. אילן צומח ואני גדל, מה ייתן לי אילן כשאגדל? ריבה של...